يا كلاب يا عرقاء. لا على ابو ابوك وعمو ايدك وهان. لا على ابو شرفكم. ذوق عدوك روحه. لا با. لا لو خاف انا رجال ولك لاوت شريك. نعم لا شو انا اقول انا من كندا بشكل بو انا تبع شو دبر انا وليك لو تسلك لا ما بروح لك هسه ممكن تنقل اجيب انا وليك تجيبني אתה הולך עכשיו לשם. לא יכול. אתה הולך לאחורה שם ומתקדם אחורה. גם מתרחק מאיתנו, יאללה. לא, אני לא שומע ממך. לא שומע ממך בכלל. אני הולך לאוטו שלי. אני הולך לאוטו שלי. לא בסדר. מבלי לתפוס, בלי לתפוס. אני לא מבחין ממך. בלי לתפוס, תתבייש. בסדר, לעמוד במקום, הוא לא יכול לעמוד. הנה מלכן, תסתכל. אין בעיה, בסדר. לא, אני הולך. חבר'ה, יש גם שם אנשים, סיבובים. יאללה, לתפוס אותו, לא תתן להמשיך ללכת. לא ילען ולא יעקו. אם אתם גברים, לכו לגזה, לחמאס. שם יזיינו אתכם. לכו שמה. אתם בו על ילדים קטרים. לכו לעזה, לחמאס. תראו מה יעשו לכם. תחכו עד מעט. טילים ואתם מוחברים תחת הרצפה. אנחנו? כן. כן, כן. עוד משהו? תודה רבה. גם כאן? רק חבר'ה, שימו לב, קצת במשחק, שבטעות אין לנו איזה משהו. אנחנו לא רואים שם. כל בסדר, כל בסדר. אדון. הולכים, הלו, הולכים לאוטו שלנו. למה הוא מפריע? הוא לא מתבייש. אני לא מדבר, אני מונה מהפוכן. אדם, יאללה. מה לעשות?